אנו עוברים כעת אל ניתוח של קומפוזיציה, כמו תמונת סטיל. הבמאי מעמיד את העצמים בתוך הפריים כדי ליצור משמעות. מבחינת הזמן, הזמן דומה יותר להצג התיאטרון. הקומפוזיציה היא קומפוזיציה בתנועה. בתנועה, בתנועה, היא זזה! לכן, בציור וצילום זו קומפוזיציה, ובתיאטרון מיזן סצנה. מיזן סצנה. מיזן סצנה. סידור האלמנטים תוך כדי תנועה, העמדה בתוך סצנה, בקולנוע יש שילוב של קומפוזיציה ומיזן סצנה. בבקשה. נעצור. אנחנו יכולים להבחין שהתמונה היא מינימליסטית. אנחנו יכולים להבחין באייפון, בפח, בשולחן, בנגן ה-DVD, ברצפה, בקיר, בכיסא. בשולחן, בשיער, בכיסא הנוסף, במעיל, בדף. אולי תשתוק! תשתוק! אני לא בא להפריע לך, אתה לא בא להפריע לי! תשתוק! יש קפיטריה מצוינת בחוץ, מצוינת! אתה לא חייב להיות פה אם אתה לא רוצה, אתה לא חייב! בבקשה. המלך מדבר, האח עונה, ימושה מתקפל, מדבר, עונה, מתקפל, נעצור, בבקשה, נעצור, נעצור, בבקשה, ים, יבשה, ים, יבשה, ים, וזה כמובן היה השוט היפה ביותר שצולם על היד המות, אנחנו נמשיך בשבוע הבא.